התחלות שלג הן לא בדיוק בנויות לרומנטיקה, כי קשה מאוד בהן לשלוט והשלג ירטיב אותך. אבל מרגיש כה מדהים, וכשהמצב מסוכן מבינים, כשהגלים מתחזקים ועולים, אוהבים מתגלים. עשיתי עבודת גינון כאן. אהבתם את השינוי שעשיתי במקום? היי, קנדי, שתקעות, אה? היי, מיילו! דיוג'י, כאן לא מקום בטוח לכלב. לך הביתה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.